מסיים 2. המינטון, כל המגרש, בום! וואו! איזה שחקן. לדונטה אנטון, קרא את המסירה הזאת יפה מאוד בלייזר. המינטון בצד השני, בקלות, איזה רגליים יש לו. הגנה יפה מאוד. אגב, ברבע הזה 15-3. למכבי ראשון, 17-3. איפה ההגנה של אשדוד? לא קיימת. פרדריק. רודיון לא על המגרש, וזה ועוד איך, כן. אלכסנדר המינטון. המינטון, עוד כדור החוצה, לשלוש, לא נכנס. אדם אריאל לוקח כדור, המינטון לבד, ודאי שזה ייכנס. איזה קרב שלשות. 4 נקודות לעודד ברנדווין. המינטון, זורק שלוש, ושלשה שלו היא גדולה. צוב בן משה, נעצר. 7 שניות, הנה בא הכדור, והמילטון יקפץ לאודן. לא נעים עם המשחק הזה, כי הייתה יכולה להיות שם בגדול, אפילו להוביל. כמות העיבודים שלה, בום, לשלוש, על